באופן כללי, לתת לילדים מה שאתה יכול שיתמודדו. אני אתן דוגמה. אני אתן דוגמה, סתם דוגמה כללית. יכול להיות אבא, אבא קם בבוקר בשבת בבוקר, כן? אז לפני שהולכים לתפילה, מכין לילדים שלו כוס קפה, כוס שוקו ועוגה, כן? ומגיש להם לשולחן. יש מצב שאבא אומר לילדים שלו, מותק, תכין לעצמך קפה, תכין לעצמך שוקו, תחתוך לעצמך חתיכת עוגה. כאילו זה יותר יפה שאבא מגיש, אבא כן, יותר... אבל מצד ללמד להתמודד, תן לילד שלך מה שאתה יכול לתת לו שיעשה. תסגור מתוקי את המיטה, תקפל בבקשה את השמיכה, שיתמודד, שיתחיל לעשות משהו. לא הכל לעשות, לא. זה לאו דווקא מול יצר, מול תאוות, כללית בחיים. מה שאתה יכול להגיד לו, תסתדר. אבא, יש לי מבחן. אבא, אני צריך לכתוב. אבא, יש לי שאלות, יש לי עבודה. תנסה לענות לבד. אם לא תצליח, תפנה אליי. קודם כל, תתמודד. לא ישר, בוא אני אלמד איתך, בוא אני אלמד איתך, בוא אני אכין לך אוכל, בוא אני אכין לך... למה? מה שהוא יכול, שיכין, שיסתדר. תלמד את הבן שלך כמה שיותר להתמודד עם החיים, להיות עצמאי, לא להיות תלותי באבא, באמא, לא יודע במה עוד. קיצור, זה נקודה מאוד מאוד יסודית לבנייה, לבניית הנפש.